שניים, אחרי הדברים שמאמרים, אבל כן, זה כן לרגשות, אני חושבת. אנחנו נעביר את השקופיות, ניר, אנחנו נעביר את השקופיות, ההרצאה שלי מחזירה קצת לשמות, מקומות, מפות. אנחנו עושים שלוש הרצאות עד עכשיו, ללא גיבוי של מצגת, אבל המפות היו על העיניים שלכם, אז אני רוצה שאתם תרגישו בנוח, ואני מסתכל ולדעת איפה הובן, איפה מוסדת, איפה מקומות אחרים. ועוד רגע לפני שאני מתחילה את ההרצאה שלי, שפורסת קצת את ההיסטוריה, פורסת 2,000 שנות היסטוריה, לארמנים יש יותר, אבל 2,000 שנות היסטוריה, אני בכל זאת אראה לכם את הספר, מאותו קורס שכולי זכובסקי מרכז, שנקרא ג'נוסייד, רצח העם הארמני, השכחה והכחשה, וזה הוצאת האוניברסיטה הפתוחה, כתב את הספר יגרובון. אני רוצה לחזור למקורות, אנחנו רואים על מטבע את תמונתו של טיגרן או ביקרן, ט, ת' וד' מתחלפות, תלוי באיזה מבטא ארמני, כמו גם ג' וקוף שהוא מתחלפות, אז אני אקבטא את זה לפעמים בצורות שונות. אין פה יצירות אמנות בצעתי. בכל מקרה, אני מתחילה עם האיש שאני משווה אותו לדוד המלך. מדוע? משום שההיסטוריה הארמנית היא היסטוריה של שבטים שנמצאים באזור של עוד 3 ימים גדולים, הים השחור, הים הקספי והים התיכון, רמת, ארמניה, כפי שנקראת הימים אנטוליה, אבל עוד הרבה מעבר לזה, והשבטים האלה עוברים איחוד תחת הממלכה של טיגרן, הדת של העמים שמסתובבים ומתכנסים להיות ממלכה ארמנית, כמובן סוג של פוליתאיזם, איזשהו פנתאון של אלים במפגש עם העולם הרומי השכן, השפעות של מקדשים רומיים, זה אחד המקדשים היפים והשמורים אולי בעולם, שנמצא לא רחוק מירבן, מרחק של שעה ומשהו נסיעה, בשם גרמי. התקופה שארמניה מגיעה לשיאה, אתם יכולים לראות אצלכם גם בדפים שצילמנו עבורכם שיש מפה שמתארת את ארמניה היסטורית בתפארתה. אז ארמניה ממש בתפארתה נמצאת, אתם יכולים לראות את 3 הימים, את הים השחור, למטה הים התיכון, הים הקספי בצד ימין, בין הים השחור לים הקספי, רכסה והקווקז, וארמניה יושבת בשוליים ובמעבדות של הקווקז, והיא יורדת למישורים גדולים, חלקם צריכים, חלקם פוריים. שימו לב שיש בתוך האזור, עם צבע חום חזק, יש 3 ימות או 3 אגמים. ים סבן, ים ון, ימת ון וימת אורמיה. היום כל אחד מהם נמצאת במדינה אחרת. סבן בארמניה המודרנית, ון בטורקיה ואורמיה בפרס. עכשיו, המפה הזאת עם הרבה צבעים שונים מראה לכם את ההתרחבות בימים של אותו טיגרן, כאשר נושקים לעולם הפרסי מצד אחד ולעולם הרומי מצד שני, כולל נגיעה בארץ יהודה. לתקופה מסוימת ארץ יהודה מעלה מס לארמנים בתוך מדינת וסלים. למטה אתם... יופי, תודה. הציטוט שאני מכאן לא מצליחה להקריא אותו, הוא ציטוט מטקיטוס, שמתאר את מצבה של ארמניה כמי ששוכנת בין 2 אימפריות אדירות, אני מקווה שאתם יכולים לראות, אני מהצד פחות רואה, אבל הוא מתאר את המערכת היחסים של מצד אחד איבה או שנאה ומצד שני קנאה. הארמנים, ופה אני רוצה להגיד משהו שהוא כלל לגבי מציאות תרבותית אנושית והשימור שלה, איך משומרים זהות כאשר אתה נדחס בין 2 אימפריות אדירות וגדולות. יש השפעות רומיות בתוך העולם הארמני, כמו המקדש שראינו, יש השפעות פרטיות, פרסיות, כמו למשל, באחוז מאוד גדול של השפה הארמנית של פרסיות, אפשר הלאה. אנחנו רואים
שהמטוטלת הזאת של השפעה פעם פרסית חזקה נוקבת פעם רומית ניכרת במטבעות האלה. אדונים ספירס תובע מטבע שבו מצד אחד אנחנו רואים את הקיסר ומצד השני אנחנו רואים את הקיסר מכתיר מלך וסל וכתוב למעלה ארמניה, כתוב ארמנים דאטום, דאטום כמו מנדט, ניתן להם המנדט להיות מדינת וסלים, אבל המדינה הזאת עובדת תחת בעצם הפוליטיקה הרומית. ואני רוצה עכשיו להתחיל להיכנס לעניין של הזהות הנוצרית. דיברנו על אומה שיש לה איזה שהם סימנים מזהים, נמחצת מפה ומשם, ובסופו של דבר לוקחת מהלך והופכת להיות נוצרית. אני הולכת איתכם הכי אחורה שאפשר. הכי אחורה שאפשר בדרך כלל כשמדברים על זהות נוצרית זה ללכת לספר מעשי השליחים ולדבר על פנטיקוסט בהר ציון. כאשר הרשימה של פנטיקוסט, כלומר פרק ב' בספר מעשי השליחים, אומר שביום שבעת השבועות כולם ימלאו רוח הקודש, כולם החלו לדבר שפות שונות, ויש לנו רשימה מאוד מאוד מעניינת, ואני בכוונה קוראת, שימו לב, מהשורות התחתונות, פרטים אנחנו ומדים, אילמים ותושבי ארן נהריים. הרשימה הזאת היא רשימה שמתייחסת לאן? היא מתייחסת למזרח של ארמניה, היא הולכת מפרס בצורה הדרגתית. אז אנחנו קופצים תושבי יהודה וקפדוקיה ופונטוס ואסיה. אני מבקשת מכם לרגע להוריד את המילה יהודה ולזכר איפה הרי הפונטוס, ואז איפה קפדוקיה, פונטוס ואסיה. כלומר, השורה הזאת היא שורה שבעצם הולכת מבחינה גיאוגרפית ממזרח למערב. עכשיו אני תלחץ ואתם מקבלים את ההצעה של פרשן נוצרי של טרטוליאנוס בראשית המאה השלישית, שאומר טעות של מעתיקים, לא יהודה אלא ארמניה. אני חושבת שההצעה של טרטוליאנוס עדיין רלוונטית עד עצם היום הזה, שיהודה נשתרבבה פה בטעות. בספר מעשי השליחים מתארים את הנס של דיבור בשפות רבות, אין טעם להזכיר את השפה של יהודה, ממילא אנחנו ביהודה. אם כן, יהודה זה איזשהו שיבוש שנכנס באיזשהו שלב למילה ארמניה. אם את זה יודע אדם במאה השלישית לספירה, עוד לפני התפצלות ארמניה, כלומר אנחנו יכולים לראות אותם קודם כל ברצף הדמוגרפי, ואחר מכן בסוגיה לאן פרצה הנצרות. אנחנו מדברים על שני מיסיונרים ראשונים שמביאים את הנצרות לארמניה, כך לפי המיתולוגיה, הסיפר העצמי הארמני, תדאי וברטולומיאו. כאן אנחנו רואים אותם בבולים שטבעה מדינת ארמניה החדשה המודרנית ורואה בהם את מבשרי הנצרות. אז אם הארמנים לא רואים את עצמם מספר מעשה השליחים פרק ב', אז הם רואים את עצמם משני הגיבורים הללו. את התמונה הזאת אתם מנסתם מכירים, המנזר הזה, מנזר תדאי, אחד משני מנזרים, מנזר תדאי ומנזר ברטולומיאו, נמצאים כיום בארמניה העבודה, ארמניה ההיסטורית שכבר לא שייכת לארמניה המודרנית, זה נמצא בכנסיית הקבר. אנחנו רואים את הרצפה הזאת ואנחנו נזכרים באותם מנזרים וכנסיות שמבנים בארמניה ההיסטורית ושבאופן מאוד מעניין. שימו לב, אחרי 1967 הארמנים מזמינים לעשות את הפסיפס הזה בתוך הכנסייה, אחרי לכך בישוף בשם בורך, שהיה גם שנים רבות מנהל בית הספר, וקצת האיש כמו אריס של בניין, כמו הבישוף שהיום לקח את היום, הוא אחראי לעשות את הרצפה הזאת. למה אני מציינת את זה? משום שהוא יוצר בעצם אנדרטת זיכרון לאסון הארמני בתוך כנסיית הקבר. אני מציינת את זה כי אחרי 1967, הרב שלמה גורן מגיע לרחבת הכותל ואומר, אנחנו נשים שש מנורות שיזכירו את האסון שלנו. כלומר, אסון הופך להיות אחד מעמודי התווך של זיכרון. הזיכרון איננו רק טריטוריה של זה התחלתי, הזיכרון איננו רק דת, אלא הזיכרון גם טראומה עצמה, ולצערנו זה חלק ממפתח לזיכרון ארוך שנים.
אז אמרנו מעשה השליחים, אמרנו שני השליחים התלמידים של ישוע שהביאו, והנה עוד נשים, הפעם נשים. את הציטוט אני לא קוראת, אני רק אספר לכם שזה מופיע באפוס המרכזי של הנוצרים השכנים לארמניה ואלוהים הגאורגים. בניצורה של קרטלי, שזה האפוס הלאומי של התנצרות גאורגיה, מסופר על כך שאישה בשם ריפסימה, והנה התמונה של ריפסימה, שהיא אחת מהקדושות החשובות בעולם הארמני, מגיעה לארמניה, היא תהיה מרטירית, אתם רואים שמשמיים מקבלת כתר, את כתר המרטירדון, למטה היא רומסת את דיוקלטיאנוס, את אותו קיסר עם הרגיפה הגדולה והחשובה ביותר בתולדות המרטירולוגיה הנוצרית, יחד איתה גלתה מישהי בשם נינו, דווקא הדמונה שחסרה לי, גיא הנה. הנה שלוש אנשים שהביאו במאה השלישית, סוף המאה השלישית, ראשית המאה הרביעית, את הנצרות לאזורים של הקווקז, ויצרו את הדפוס של מרטיריות ושל אדיקות נשים שלפעמים קודמת לאדיקות גברים. הסיפור הבא כן יהיה שייך לגברים, והסיפור יהיה סיפורו של גריגוריוס לוסאבוריץ', לוס אור, מביא האור, אנלייטנר, מי שמאיר את העיניים ואת התובנה. הסיפור הזה הוא סיפור שראוי לו ככה זמן נפרד, אני רק אציין שיש התורים בכנסייה הארמנית לפעמים הגריגוריאנית, על שם גריגוריוס, ולא לקבל משום גריגוריוס אחר בוותיקן או במזמורים. את העובדה שאפשר לראות פסיפס עם דמותו בכנסיית הגיה סופיה באיסטנבול, זה אומר לנו שהוא שייך לדור של אבות המייסדים של הנצרות באשר היא, משום קשר אם זה ארמני או זה אורתודוקסי לבני, ואת התמונה של ההתנצרות של המלך טרידת בשנת 301, דבר שמעלה שוב על נס את השאלה של זהות, איך נבנית זהות? מלבחור להיות לא דומה לשכנים שלך. אני דומה קצת לפרסים, אבל לא בדת, כי הם זרואסטרים, אני דומה קצת לרומאים, אבל לא בדת, כי הם עדיין עובדי אלים רבים, ואילו כאן נכנס המונותיזם הנוצרי. את הפרשה של גריגוריוס בשנות חייו הקשות כמי שנרדף, ורק לאחר כמה זמן יוצא מהרדיפות בתור מי שיטביל את המלך כאן בכתב יד מקסים שנמצא מתנדרן, שזה ארכיון הספרים הלאומי בארמניה. אנחנו רואים את התיאור של אנשים שפונים לגריגוריוס כדי שיבוא וירפא את המלך שלהם, והמיתולוגיה הזאת אומרת, בזכות זה שהוא ירפא את המלך בשנת 301, הוא יצא מהבור. אז הנה, זה המקום שנקרא חור ורק בארמניה שלנו. זה המקום שבו יש בור, ואפשר אפילו לרדת אליו מסוימה ולראות את המקום שבו היה האיש שהביא את הכנסייה הזאת בעצם לעולם. קודם היו נשים טובות, קודם היו שליחים של ישוע, אבל הוא האיש שנחשב למשטוף הראשון של ארמניה. אז אתם רואים את התמונה וברקע את הארת, את ההר שכמו הר נבו, הארמנים מסתכלים עליו, אבל לחלוטין לא מנועים מלהגיע אליו. הוא בהסכמים נכנס לצד הטורקי, לא בהסכמים, מה קורה הלאומותים. הלאה. אני ממש מריצה את זה מהר, כי אני רוצה להגיע איתכם בקדימה, אבל אני רוצה לדבר על עוגנים של זהות. והנה נזכר קודם בהרצאה לפניי, שעוגן של זהות זה גם כתב, לא רק שפה. בעצם מדובר פה על יצירת חומות של זהות, שפה וחומה, וכתב וחומה, ומי שאחראי לכך הוא מסרוק הקדוש, שממציא את אותן 30 וכמה אותיות, נראה גם בפסל, שוב מול השיחייה הלאומית בירוון. אז העניין של כתב ושפה מאפשר לארמנים לא רק להעביר את כל העולם הנוצרי לכתיבה בארמנית וליטורגיה ארמנית, אבל גם נוצרת היסטוריוגרפיה בשפה ובכתב הארמני. וההיסטוריוגרפיה הארמנית תלויה בכמה שמות, אבל שני שמות מאוד גדולים, זה משה, מויסס מחורן, ובא אחריו אתר אנגלוס, אגדה אנגלוס, שכאן אפשר לראות אותו, כותבים את ההיסטוריה ומתנים לנו את אותו טווח זמן שבין עולם
פרה-נוצרי לעולם נוצרי, סביבות המאות 50 ו-60 לספירה, וסוף סוף אנחנו מסתכלים על מפות מאוד יותר ברורות, הפעם הכתמים הכתומים אלו שלושת הימים הגדולים, שביניהם נפרסת ארמניה הגדולה. אוקיי, זה היה לפני 2,000 שנה, אבל זה בערך כמו להגיד ליהודי, אחרי 2,000 שנה אתה זוכר שהיה לך פעם גם כאן וגם שם, והיו הבטחות לנחלות ולשבטים, אז מהקפקז ועד הים התיכון, שוב אתם שמים לב לאגמים שנמצאים במרכז, ומושכת את תשומת לבכם אל האזור שנקרא ציליקיה, קיליקיה, שהזכר קודם, כאזור שהיה צפוף באוכלוסייה ארמנית, המחוזות שתכף אנחנו נראה במזרח, והאזור של קיליקיה, אזור שבתקופה הצלבנית, הופך להיות מדינה עצמאית, מדינה שממנה אחרי כן אתם מבינים את כל היחסים שבין נסיכים ונסיכות חיתונים, והנה אתם יכולים לראות במפה מקומות כמו טרסוס שמוכרת לכם, אפשר לדמי שישי, כן, זהו בדיוק, טרסוס ועדנה, למעלה, סיס, הכוכב העליון סיס, המקום שבו ישב פטריארך ארמני, אחד מהפטריארכים שיש לו למעלה, נשתדל על הרבה יותר מרוחה, ועל הדרך אני מראה לכם מקום בשם זהתון, ומה נראה שם ארס? ומרש מקומות שאנחנו נזכיר את השם שלהם יותר מאוחר, כשנלך לבית הקברות ונוכל לראות את הקברים שגם אם אדם נפטר לפני כמה שנים, עדיין הוא זוכר מאיפה הוא מגיע, וזייתון אני מציינת, זייתון הוא שם דבר. האנשים שלא נכנעים, האנשים שנלחמו, האנשים, יש מקומות שהם מעין מצדה בזיכרון הארמני, אז זה אחד הסיפורים הלאה. האזור הזה אמרנו, תחת, כן, שוב, קיליקיה, נמשיך הלאה. העולם הזה הוא עולם שבו, בגלל הקשרים בימי הביניים המאוחרים עם העולם הצלבני, יש דברים שנקראים לטיניזציה. הכנסייה הרומנית, למשל, תראו, יש כמה דברים שאתם אומרים, זה מאוד מזרחי, אבל זה לא מזרחי. זה קצת מסכים קתולי, אבל זה לא בדיוק קתולי. אז זה קשור להתפתחות של הכנסייה בשלב הזה, של ימי הביניים המאוחרים. צריך לדבר על מה ממש ייחודי, ומה שייחודי זה ארכיטקטורה יוצאת דופן, שאפשר לזהות אותה כיום בתוך כנסיית הקבר. למשל, אתם מזהים אותה בדמות מזבחות, שנבנים כמו הכנסיות, הכנסיות עם החרוטים המחודדים שיושבים על מתחם מרובע, עבודות ארכיטקטורה מרשימות, בסדר, הלאה. אני רצה רק להזכיר לכם שיש כיום קתוליקוס של כל הארמנים שיושב בארמניה, יש את הקתוליקוס של סיס קיליקיה שעבר למקום ליד ביירות, פטריארך ארמני בקונסטנטינופול, איסטנבול, ופטריארך ארמני של ירושלים, אז זה מבחינת המיפוי של ראשות הכנסייה. ועכשיו, אני מביאה אותנו לזמננו, אחרי שניסיתי קצת להזכיר לכם את עמודי התווך של מהי זהות. זהות זה דת, שפה, טריטוריה, אפילו אם היא טריטוריה נוסטלגית, כתב, והנה עכשיו אנחנו מסתכלים על המפה של טורקיה וארמניה שבמים. מה שמופיע בצבע אדום חזק, בצד ימין, ועוטף את אחד האדמים, זה המקום שבו חיים הארמנים היום, במרחב הזה. יתר הקטנים, קטנים חומים, זה מאוד צפוף באוכלוסייה, פחות, אז נניח קצת פחות מ-50%, אבל בסך הכל, אם אנחנו נסתכל על זה בצורה אחרת, את המפה הזאת צילמתי לכם אמנם בשחור לבן, אתם רואים את ששת המחוזות. את הסיור שלנו עכשיו אנחנו נתחיל באנדרטה, שמודדשת בששת המחוזות, או וילאיית, וילאיית, אלו הם המחוזות שהעולם האוטומני מחלק את המרחב. ושימו לב, במחוזות האלה, העיגולים שאתם רואים, מה שמופיע בצבע אדום, אלו זה אחוז הארמנים. למשל, במחוז ון הם 60% ואולי יותר. אם אנחנו מסתכלים על ארזרום, אז אנחנו רואים קצת פחות מ-50%. דיאר בקיר, ביטליס,
סך הכל שישה מחוזות, אלה הם מחוזות שעברו את התיהור האנושי והתרבותי. נמשיך הלאה. מבחינת המספרים אנחנו צריכים להבין שלצד הארמנים חיים במקום כורדים, לצד אוכלוסייה שהמתחים בינה ובין הארמנים הרבה פעמים תועלו על ידי השלטונות, פשוט שיסו את השבטים, או הכורדים או הצ'רקסים או אחרים, אז אנחנו יכולים לראות טבלאות שנותנות לנו עמדה, אני מרצה את זה, שוב שיש את המחוזות, נמשיך הלאה. אני מראה לכם דוגמה למנזר, אותו מנזר שדיברנו עליו קודם, יש בו אותו נר ויש תדאי, אז תשימו לב איך הוא נראה ואיך נראה המקום היום. זאת אומרת, הטיהור הוא כאמור טיהור תרבותי. טיהור תרבותי של כפרים, של כנסיות. שוב, הפסיפס עושה חסד ומזכיר איך זה היה, אבל לא איך זה נראה כן היום. הלאה. אוקיי, אחתמר, בוון, אותם אזורים שבהם ישראלים מטיילים, ואני יודעת שישראלים טיילו בעבר הרבה מאוד ביקוניה, בעלת השקר, באזור וון. אולי יש איזשהו חקור, התבוננות, אבל כמו הדברים המאוד עצמם כמר ג'ורג' איטליאן, האם יכול להיות שהעולם הארמני יאבד לעולמי עד את הזיקה שלו לגיאוגרפיה, והאם לא תקום יום בהם אחד ציונות ארמנית שבתנאים מסוימים תדרוש את החזרה שלה למכורתה. הלאה? אני רוצה להראות מתוך האתר, ואני מאוד ממליצה לכם לדלוש באתר של מוזיאון הזיכרון בג'נוסייד הארמני שנמצא בירוואן. שם בצורה מאוד מאוד טובה ומסודרת ארכיונים שונים שמראים לנו את החיים של העולם הארמני לפני הקטסטרופה הגדולה. אני מראה לכם למשל מקום בשם סבסטיה, בסדר, בית חולים, קוניה, בוגרות בית ספר, כל השמות האלה הם שמות של מי שמכיר את טורקיה, דברים מאוד ברורים לו, אבל לא ברור לו שיש קשר ארמני למקום. לא נצטרך לראות משפחות, אתם רואים בין משפחות במקומות שונים, יש הבדל בין הארמנים ההררגים לבין הארמנים של אזור קיליקיה, יש הבדל בין אנשים שחיים בעיירה עם יותר מסחר, לעומת כפר נידח יותר. ואנחנו עוד מעט נסתכל על הדבר המעניין.